אחר צהריים מצוינים, כנס עולמות. אני מקווה שאתם כאן ונהנים ומתבדרים מכל התוכן המבודר שיש להציע. אני אישית מאוד נהניתי אתמול גם מההרצאה של נבק וגם מהסטוק של נעמי נוביק, שהן מרתקות ומאוד קהילתיות. ועל כן אנחנו נצלול ישר לקהילה של עצמנו, כי אנחנו יכולים לדבר הרבה על מגוון קהילות אחרות, אבל בואו, הדבר הכי מעניין שיש בעולם זה אנחנו. על מה אנחנו נדבר כאן? אני הולכת לדבר קצת על איזשהו סמינר שערכתי כמעט לפני 20 שנה, שבחן בשביל החוג לתקשורת באוניברסיטת תל אביב, את קהילת המדע הבדיונית וירטואלית versus הפיזית, לפני כמעט 20 שנה היה הבדל מאוד משמעותי. נדבר על מה המצב היום, מה עדיין נכון, הרבה באופן מפתיע עדיין נכון, ומה פחות נכון, רמז, אין כבר קהילה שאין לה פן וירטואלי היום, אי אפשר, זה לא עובד. ולכן אנחנו נעמיק בהשפעה של הפן הווירטואלי הזה על קהילות בכלל, ושל ההשפעה על הפן הווירטואלי הזה על הקהילות שלנו. בשביל כל זה אולי כדאי שאני אציין גם ששלום, אני נעמי, אני בת 39 בואכה 40, יש לי שתי ילדות קטנות, ואני כבר 35 שנה חובבת מדע בדיוני פנטזיה אדוקה, הכי הגדול הביא אותי ממש כשעשיתי את צעדיי הראשונים בקריאה, עשיתי את הראשונים מדע בדיוני פנטזיה, לא עזבתי מאז. חוץ מזה אני כבר הרבה מאוד שנים בתקשורת קולנוע וטלוויזיה, העבודה שלי נגיד 15 שנה האחרונות נעה בין טלוויזיה לבין דיגיטל לבין הרבה דיגיטל לבין רק דיגיטל לבין משהו מיזם של דיגיטל, וחוץ מזה בשנה האחרונה במקביל לחביבתנו הקורונה יש יחד עם אבנר שחר פשטן וטליה ואיש הנהדרים בפני עצמם, יש לנו פודקאסט שבוחן את העולם, החיים היקום וכל השאר, הקדשות החיים היקום וכל השאר, מזווית ראייה מדע בדיוני, שזה משהו שאני אוהבת לעשות מאוד, ויהיה חלק מהמצגת. ויאללה, בואו נצלול. לפני 17 שנה, הגעתי כמעט לסיום התואר שלי בתקשורת באוניברסיטת תל אביב. וסמינר הסיום שלי, התואר בתקשורת, היה סמינר מסכם בקהילות וירטואליות, כי כבר אז אהבתי מאוד דיגיטל, למרות שהרבה דיגיטל לא היה, יאללה, זה קצת. וניסיתי להשוות בין הקהילה הפיזית, כי הייתה באמת קהילה שהיא רק פיזית, שהיא בעיקר מפגשת, שיש לה מאפיינים בשלה, שהיא בתאים, תאים כאלה של פגישות פה ושם, בערים קטנות או גדולות, ופגישות בכנסים, למרות הקהילה וירטואלית, שהיה לה מאפיינים בשלה, היו שתי קהילות נפרדות. הוותיקים והזקנים מביניכם שמים לב שזה בין הרשת לסינמטק, כי אז כל הכנסים היו רק בסינמטק, זה היה עוד לפני האשכול, ככה זקנן. אבל למה בעצם שיהיה הבדל? כאן אנחנו נכנסים קצת לתקשורת ולתיאוריה המאוד מוכחת שהמדיום שבו אנחנו מנהלים איזושהי תקשורת, למשל אם אנחנו נפגשים פנים לפנים יש לזה צורה אחת של תקשורת, ואנחנו מדברים בזום, זו צורה אחרת של תקשורת, היא מאוד משפיעה לתקשורת בינינו, אני בטוחה שלפני השנה האחרונה כולכם מכירים בזה לעומק, ואם אנחנו מדברים במילים ובתמונות דרך הרשת, ואפילו דרך מקומות שונים ברשת, יש לזה השפעה מאוד מאוד גדולה על התקשורת, ואם יש לזה השפעה על התקשורת, יש לזה השפעה על הקהילה. אז שאלת המחקר שלי הייתה, האם יש בכלל הבדל בין המבנה החברתי היררכי של הקהילה הווירטואלית, לקהילה הכללית או הכנסית או המפגשת פנים לפנים, עליי לציין שבאותה תקופה לא לכולם היה אינטרנט. אני הייתי זאת שהביאה אל ועד האגודה למדע בדיונים פנטזיה את ההמצאה החדשה, רשימת מייל. גיליתי להם שאפשר לשלוח מייל לא רק לבן אדם אחד, אלא לרשימה של אנשים, בקבוצה קבועה של אנשים, זה היה חידוש אדיר אז. שתבינו על איזה תקופה אני מדברת. וזו תקופה שבה היה הבדל מאוד משמעותי, לא לכולם היה אינטרנט, גם למי שהיה אינטרנט, בטח לא היה אינטרנט בטלפון, בטח לא היה אינטרנט כל הזמן, היינו צריכים להתחבר בלילה, כי זה היה הרבה כסף, היה הבדל מאוד משמעותי. אבל למה אני מגעת בקטע הזו של היררכיה חברתית? כי זה אחת הדרכים המאוד מרכזיות והמאוד יעילות לחקור קהילות. מה זאת אומרת? למרות שאנחנו אוהבים להתייחס לעצמנו בצורה מאוד היררכית וקצת כמו צבא, קהילות הן לא צבא. קהילות הן משהו שנורא נורא נורא קשה להבדיל. האם האנשים שבאים לאייקון ולא נכנסים לאירועים, אלא רק יושבים תמיד בין הדוכנים ומאחורי העירוני, האם הם חלק מהקהילה? האם יש קהילה נפרדת למרצים וסגל וקהילה נפרדת כללית?
האם אנשים שבאים רק פעם בשנתיים, שלוש, לכנס, האם הם חלק מהקהילה? זה לא משהו שאפשר להגדיר ממש ממש בצורה ברורה. זה טיימי וויימי, כמו שאומר דוקטור הו. אבל זה כן דרך, אם אנחנו בכל זאת רוצים לחקור קהילה, וזה משהו שהוא מאוד ויבלי וובלי, מאוד בלתי מוגדר, לבדוק מי הם האנשים הפרומיננטיים, מי יש לו יותר סי, יותר כוח, יותר השפעה מאחרים, זה דרך נהדרת לבדוק קהילה. כי זה כן, יש כן תמיד מבנה לקהילות. יש אנשים שמדברים יותר, שנמצאים יותר על במות, או על במות וירטואליות בימינו, שמשפיעים יותר על איך הקהילות עושות את דרכיהן, על איך הן מוצבות, על איך הכנסים נראים, על איך הקהילות באינטרנט נראית. אז יש אנשים שמשפיעים יותר. ודרך ההבנה של איך בנייה ההיררכיה של קהילה, זה הדרך של חוקרי תקשורת שעושים את כל הקריירה שלהם, לחקור דברים שהם מאוד ויבלי וובלי, מאוד לא מוחשים, לחקור אותם באמת בכלים של מחקר ולהבין ולהשוות ולמצוא ממש תשובות סטטיסטיות ומחקריות ומספריות לדברים. אז יש דוקטורית חביבה, סליחה, גברת חביבה שנקראת אנדריה מקדונלד, ועליה יש הצטמחו רוב העבודות שלי בתואר שבו כמובן עסקתי בכמה שיותר במה קורה בעולמות המדע בדיוני ופנטזיה וכמה שפחות בדברים תיאורטיים לא מעניינים אחרים, והיא כתבה מאמר מאוד מאוד פרוץ דרך שמדבר על הקהילות ה-computer mediated, מדווחות מחשב, הווירטואליות, האונלייניות של מדע בדיוני ופנטזיה, גם השוותה אותם בקהילות פיזיות, וגם השוותה אותם בקהילות כנסים, אבל בעיקר דיברה על זה של קהילות אמיתיות, יש להם ערבות הדדית, יש להם שפה משותפת, יש להם השפעה לחיים, יש להם הגדרה, חלק מאוד עמוק בהגדרה עצמית של אדם שמשתייך לקהילה הזאת, זאת אומרת, הם קהילות לכל דבר ועניין לפי כל חוקי הקהילות, שאני בכוונה קצת לא מגדירה אותם כאן, כי אני לא רוצה להיכנס לעומק התיאוריה, והיא נתנה חמישה מדדים להיררכיות שונות, הרי זה לא צבא, זה לא היררכיה מפקדים, יש כל מיני היררכיות בתוך הקהילות. אז היא מדברת על היררכיה של ידע, בקהילות מדע בדיוני ופנטזיה, כמו בהרבה מאוד קהילות אחרות שהן בנויות על איזשהו תחביב, או על ספרות, או על יצירות, מי שיש לו הרבה ידע בעולם הזה, הוא מי שנמצא יותר גבוה בהיררכיה, זה נכון גם קצת לחלק מהדברים שקשורים לצבא או למדינה, זה נכון גם לקהילות, וזה נכון על אחת כמה וכמה לקהילות של מדע בדיוני, בטח לקהילות של מדע בדיוני שיש בהן עניין וירטואלי, שגם דורש איזושהי אורגנות מחשב, איזושהי היכרות עם עולם המחשבים. על היררכיה של שליטה במקומות מפגש. למשל, למנהל בית ספר או מנהלת בית ספר, יש שליטה מאוד מאוד חזקה על המקום שבו כולם נפגשים בתוך בית ספר, ולכן היא אחת הדמויות הכי חזקות בתוך קהילה של בית ספר. ומי שמשפיע על מי שפותח תא בעיר שלו, תא שמפגשי מדע ומפנטזיה בעיר שלו, יש הרבה השפעה על מקומות המפגש של הקהילה המקומית שלו. למי שיש שליטה בכנסים, שהם המקומות מפגש של הקהילה הפיזית, יש הרבה מאוד השפעה על מה קורה בקהילה הפיזית. למי שיש שליטה בפורומים, אתרים, קבוצות, שבהם אנחנו נפגשים אונליין, יש הרבה מאוד השפעה על הכללים, על השפה, על איך אנחנו נופסים את עצמנו, אנחנו מתנהלים אונליין. זה היררכיה של שליטה במקומות מפגש פיזית ווירטואלי. היא מדברת על בניגוד לרוב הקהילות שהן לא, קהילות שמדברים בפנטזיה, משהו ייחודי שמוצאת, היררכיה של גישה לתעשייה. יש את התעשייה של הספרות, יש את התעשייה של הסרטים והתעשיית המדיה, הסרטים והטלוויזיה, ויש אנשים שיש להם יותר גישה לתעשייה, או שהם שחקנים שממש חלק מהתעשייה, סופרים, כותבי תסריטים, מפיקים, שממש נמצאים בתוך התעשייה, יש אנשים שקצת עבדו בתעשייה ואז יצאו החוצה, יש אנשים שנמצאים בין לבין לבין הקהילה, יש אנשי קהילה שמלווים את אורחי הכבוד, כמו שעשיתי במשך שנים באייקון, כן, הייתי זו שליוותה את ניל גיימן, זה היה מאוד כיף, חמישה עם ניל גיימן, מאוד כיף. אז מי שיש לו גישה לתעשייה באיזשהו מובן, הוא בדרך כלל מישהו שיש לו יותר השפעה בקהילות של מדע בדיוני ופנטזיה. יש איזושהי היררכיה שהיא הסבירה כהיררכיה של הנהגה, שזה שוב, אנחנו עוברים מהדברים שכאן לימדות לדברים שמותר ויבלי וובלי. זאת אומרת, שאם יש לנו כל מיני ארגונים שיש להם כל מיני מנהיגים, בין אם זה מנהיגים של מי שהקים את הקבוצה, או מי שהקים את התא, או מי שוועד האגודה, או ועד העמותה למשחקי תפקידים, או האגודה למדעי פנטזיה, עמותות אחרות שהיו תוך כדי, מנהל הכנס אל מול הסגל בכנס, אל מול המרצים בכנס, אל מול המקרינים בכנס, אל מול המרכזים, אל מול הקהל, יש איזושהי היררכיות של הנהגה, כל מיני היררכיות, והיא גם נתנה איזושהי משהו שממש ממש ממש הולך לעולמות ויבלי וובלי, לא ממש של איכות החובבות, אבל בואו נעזוב את זה בצד, גם בסמינר עזבתי את זה בצד. אז נעשה מחקר
המחקר עבד דרך להעביר שאלונים זהים, שבהם ניסיתי להבין תוך כדי שאלות שחלקן הפוכות, אחת לשני כדי חוזרות, אחת לשני הרבה מתודות למחקר, שאלתי בעיקר שני דברים מרכזיים. יש איזשהו איקס, איקס או דמות, גבר, אישה או הספקטרום המגדרי, שהיא הדמות מאוד מאוד פרומיננטית, מאוד מאוד דומיננטית בקהילה שלנו, כל פעם קהילה שלנו השתנתה, מה סביר להניח שנכון לגבי X? למשל, האם X הוא יותר סביר שהוא או היא או הם בני 25, או שהם בני 45, האם יותר סביר שיש להם תפקיד בסגל או בהרצאות בכנסים, או שיותר סביר וכן הלאה והלאה והלאה, כל מיני היררכיות, כל מיני שאלונים ולריח, מי זה ה-X הזה, הדמויות היותר דומיננטיות בקהילה, וגם שאלון כדי לבדוק באמת את הגישה להיררכיות האלה יותר מהקרביים ומהקיש, כי אם היית או היית או היית, הם יכולים לזכות בכל התהילה, של להיות מובילים בקהילה, בלי המאמץ. מה סביר להניח שהיה לכם? האם סביר להניח שלכם, נגיד ידע על הפנדום שלכם, בין אם הפנדום הזה הוא באפי או בבילון, או פרסי ג'קסון וכן הלאה, האם סביר להניח, וכן הלאה, מגוון שאלות. ואז היו תוצאות גבוהות במיוחד. למשל, סביר להניח שאם תגיעו, תגיעו לכנס, תראה אותי שם את טיקס, סביר להניח שיש איזשהו תפקיד באחד כנסים, סביר להניח שלאיקס יש איזשהו כינוי קבוע לשימוש בפורום ובאתרים, אני מזכירה, אנחנו מדברים על לפני 17 שנה, רוב האנשים לא הזדהו בשם, הם הזדהו באיזשהו כינוי, לרוב הוא הכינוי קבוע בכמה מקומות, אז המסקנה הראשונה, כיוון שהתוצאות האלה גבוהות במיוחד, גם בקהילה הווירטואלית, וגם בקהילה הפיזית, העברתי את השאלונים גם בפורומים עיקריים, אז רוב הקהילות היו בפורומים, פורום IOL, פורום אורט, פורום טיפוז וכן הלאה, פורום טיפוז. והעברתי את השאלון גם בכנס עולמות הראשון 2005. לא משנה, לא בטוחה שזה היה עולמות הראשון, לא משנה. בשני המקומות, בשתי הקהילות, גם הווירטואלית וגם הפיזית, אלה היו שלוש תוצאות גבוהות במיוחד. אז המסקנה הראשונית היא שגם הגעה לכנסים וגם נוכחות ברשת, הם שתיהם תנאים הכרחיים לאיזושהי צבירת השפעה. מי שמכם שיודע סטטיסטיקה במחקר, הוא יודע שתנאי הכרחי הוא לאו דווקא תנאי מספיק, זאת אומרת, יש תנאים שחייבים להיות דמויות מסוימות, אבל זה לא מספיק בשביל להגדיר אותם בתור הדמויות הכי מובילות בקהילה. וכאן אנחנו מתחילים להיכנס להבדלים באמת בין הקהילה הפיזית לקהילה הווירטואלית. אז היה לנו, שימו לב, זה מסודר כאן לפי ההפרש. ההפרש הכי נמוך, זאת אומרת, זה היה יחסית דומה, היה הפרש קטן, בין הציונים הסטטיסטיים משוקללים שקיבלו הקהילה הכללית והווירטואלית, אז יש לכם כאן את הציון המשוקלל שקיבלה הקהילה הכללית, את הציון המשוקלל שקיבלה הקהילה הווירטואלית ואת ההפרש. אז ההפרש המינימלי שהגדרנו בסמינר לפי חוקי הסטטיסטיקה, לא נכנסת לזה כאן, כי ההפרש מינימלי משפיע היה ההפרש של 1, ההפרש הכי גבוה שהיה מאוד מאוד מובהק, היה ההפרש של 1.86 בין הציונים, והנה עכשיו אנחנו מתחילים להבין מה ההבדלים בין שתי הקהילות. חוץ מזה ששמנו הכל בטבלה יפה ומעניינת, התחלתי לנסות להבין מה המשותף. אז אתם יכולים לראות שיש לנו בתחילת אז איזשהו הבדלים מאוד משמעותיים בגיל. פעמיים, גם בסביר להניח שהגיל של X הוא 15 עד 25, זה גיל מאוד צעיר, וגם בסביר להניח שהוא הגיל של X הוא 35, ישנה הפרשים מאוד מאוד משמעותיים בין הקהילה הכללית לווירטואלית. שבקהילה של הכנסים, הקהילה הפיזית, יש העדפה לגילים צעירים. בקהילה הווירטואלית יש העדפה לגילים הרבה יותר מבוגרים. No shit, היררכיות של מקומות מפגש. מישהו או היא או הם מנהלי כנס, או בעלי תפקיד בסגל המנהל של הכנס, או חלק בהפעלת חוג אותה חברתים, אותה חובבים, זה השפעה על המקומות המפגש הפיזיים. וזה באופן מאוד מובהק מפתיע שיש העדפה בקהילה הכללית מן הסתם. אבל עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס לגישה לתעשייה ויש כאן משהו מעניין. יש שני סוגים של גישה לתעשייה. גישה לתעשייה של הספרות, מתרגם או מתרגמת, מתרגמי ספרי מדב, לא מכיר אף מתרגם או מתרגמת, וגישה לתעשייה של המדיה, שחקנית, שחקן, יוצרת, יוצר, יש כאן כבר עניין יותר מורכב. ידע. כשלתוך ידע, שימו לב שלא נכנס שום דבר שקשור לאדם, ל-X או למי שרוצה לקבל את כל התהילה,
אין שום דבר ששונה בין הקהילה הווירטואלית לווירטואלית, שהן מאוד מאוד מעריכות ידע. מה כי הן נכנס? רק בקהילה הווירטואלית מעריכים ידע שקשור למקומות המפגש של הקהילה הווירטואלית, זאת אומרת, עורך ועורכת את ה-40, זאת אומרת, שדורש ידע בהפעלת, אז היה מאוד מאוד מורכב לפתוח אתר ולתפעל אותו. זה לא היה, בואו נפתח אתר בוויקס, זה היה מאוד מאוד מורכב, זה דרש הרבה מאוד ידע בהפעלת האינטרנט, בכלל בהפעלת המחשבים, שיש המון ידע, זה דרש אז. אז מסקנות באופן מאוד טבעי, קודם כל, כמו שאמרנו, בקהילה הכללית, לגיל צעיר יותר, יש עדיפות על המבוגרים, בווירטואלית ההפך, עד היום זה הרבה יותר נכון, שימו לב שבקהילה הפיזית, בכנסים, יש הרבה יותר חבר'ה צעירים, ומשנה לשנה יש פחות ופחות מבוגרים, בין השאר כי להרבה מאיתנו, הזקנים של הכנסים, יש ילדים היום, ואנחנו נחזור לזה קצת מאוחר יותר. להיררכיה של המקומות המפגש הפיזיים, באופן נורא מפתיע, no shit שרוק, יש העדפה בקהילה שמה, מקומות המשפגש הפיזיים בכלל רלוונטיים. אז כן, יש הבדל, נהדר. ועכשיו יש לנו מסקנה שהיא מאוד מעניינת עד היום. צריך להפריד בין הגישה לתעשיית הספרות לבין גישה לתעשיית המדיה. באופן מאוד מאוד מובהק לאורך כל השאלון, בקהילה הווירטואלית, בקהילה שמתנהלת בעיקר באינטרנט, הגישה לתעשיית הספרות, הכתיבת ספרים ותרגום ספרים, כתיבת סיפורים ותרגום סיפורים, הרבה יותר חשובה להיררכיה. בקהילה הפיזית, יש עדפה קטנה יותר לגישה לתעשיית המדיה, שזה כבר יותר מעניין. ואם יש מישהו שיש לו גם גישה לתעשיית הספרים וגם גישה לתעשיית המדיה, כמו ניל גיימן, ומישהי שהיא גם מנהלת את האגודה ולכן גם פוגשת אנשים, כנראה שהם יהיו אנשים מאוד מאוד דומיננטיים בקהילה שלנו. ולסיום, כמו שאמרתי, לעריכת אתר תוכן, יש גם אספקט של ידע, בקהילה, זאת אומרת, אספק של ידע שקשור לידע בנושאים שחשובים לנו, ידע בספרות, ידע במדיה, ידע בפנדומים, כדי לפתוח אתר אינטרנט ולתחזק אותו, צריך הרבה ידע גם בפנדומים שלנו, באפי, סטאר טרק, פרסי ג'קסון, הסרטים שלא היו אף פעם מול הספרים, וכן הלאה והלאה, וגם ידע בתפעול הדברים האלה, ולכן, שניהם חזקים יותר בקרב הקהילה הווירטואלית, שגם יותר קרובה לעולם הספרות. ובשורה התחתונה, אפשר לסכם את כל זה ולכלול את כל זה, לסכם את זה לשתי שורות קצרות, כי זה דרישה גם במצגות ובהרצאות, וגם בעולם של המחקרים בתקשורת. בקהילה הווירטואלית, למי שיש הרבה ידע, גם בתפעול, גם במחשבים, גם בפנדומים וכן הלאה והלאה, וגם גישה, באיזשהו מקום לתעשיית הספרות, זה מה שנותן לו איזשהו כוח, איזושהי דומיננטיות השפעה בקהילה. שימו לב שגם יכולת ניסוח טובה, שמאוד מאוד מאוד חשובה באינטרנט, הרבה פחות חשובה בעולם הכנסים, היא סוג של ידע. ולכן אלה האנשים שיש להם הכי הכי הרבה השפעה בקהילה הווירטואלית של לפני 17 שנה. בקהילה הכללית, מי שמגיע לבמה, זה האנשים שמשפיעים. מי מגיע לבמה? זה יכול להיות מנהלי כנסים, שתמיד נושאים את הנאום בהתחלה ובסוף הכנסים. זה יכול להיות המרצים, זה יכול להיות המתנדבים שעולים על הבמה, והסגל שמשפיע על הבמה, והמרצים, במיוחד המרצים הקבועים, אני נורא מפרגנת את עצמי כאן, אני יודעת, אבל אני מרצה קצת פחות קבועה, המרצים הקבועים כמו אורי ליפשיץ, או מרצים טובים וגדולים אחרים, יוצרים של הפקות מקור, כל מי שעולה באיזשהו מקום על הבמה, ככל שהוא עולה יותר על הבמה, כי נראה שהוא יותר משפיע על הקהילה הפיזית שמאוד משפעת מהבמות האלה. אז זה היה לפני 17 שנה. אני רק רוצה לציין שהשקף המאוד מאוד מכוער הזה, מצביע לכם על יכולות הייצוג שלי לפני 17 שנה, כי זה היה השקף שליווה אותי גם במצגת וגם בסמינר של סיכום התואר בתקשורת. אז מה קורה היום? היום זה עדיין סיפור אהבה טוב יותר מדומים, כלומר זה עדיין נכון באיזושהי מידה. בצד הווירטואלי של הקהילות שלנו, ואתם שמים לב שאני כבר לא אומרת בקהילה הווירטואלית, אלא בצד הווירטואלי. בצד הווירטואלי, גם לידע, שתמיד חשוב בהיררכיות של חובבים, אם אין לנו ידע לגבי הפנדום שלנו, מי אנחנו בכלל, אבל גם לגישה לתעשייה, אם אנחנו מתרגמים, אם אנחנו כותבי סיפורים, אם אנחנו מתרגמי, אם יש לנו גישה לתעשיית הספרות, אני היום עובדת בין השאר כדיגיטל, בגטבוק ספרים דיגיטליים,
וזה נותן לי הרבה מאוד גישה על התעשייה, וזה נותן לי איזשהו מקור ידע מאוד חשוב, ואיזושהי אוטוריטה, ואני גם שולטת על פרסומים שקשורים לתעשייה הזאת באינטרנט, ולכן יש לי איזשהו כוח שיכול להשפיע קצת, לפחות בקטנה, על הקהילה שלנו. מזכירה שגם יכולת לסוח יסוד לי אלה. באספקט הפיזי של הכנסים, עדיין, ככל שאתה נמצא יותר ויותר על הבמה, יש לכם ולנו יותר ויותר השפעה על הקהילה שמתרכזת סביב הבמה הזאת. הרי גם אנחנו מגיעים לאייקון ולעולמות ולהרוקון ולכל, ולדורות ולכל הכנסים, בשביל לראות ולהיראות, אנחנו עדיין נראים ונראים, ונראים ורואים אנשים או שהם ממש מגישים לבמה, או שהם מגיעים בקוספלי, ולכן יש להם מקום על השטיח האדום, ולכן הם יותר פרומיננטים, זאת אומרת, ככל שאנחנו נראים יותר פיזית, על הבמה ומסביב, ובמקומות המפגש האלה, יש לנו יותר השפעה על הקהילה. ולמי שמשלב הרבה מההיררכיות האלה, יש יותר השפעה על הקהילה. אבל כפי ששמתם לב, משהו השתנה כאן קצת בשיח שלי. קודם כל, כן, לכולם מהזקנים, או להרבה מהזקנים יש ילדים, או שאנחנו בקריירה מאוד ענפה, וזה מאוד משפיע על היכולת שלנו להגיע כמעט, ואיחרתי להרצאה של עצמי, כי הייתי בדרך. כי קריירה וכי ילדים, וכי זה משפיע נורא, ואני לא מרירה בכלל, אתם מרירים. אז יש כל מיני שינויים, והתחלתי לדבר על הפן הווירטואלי, ולא על הקהילה הווירטואלית, כי בסופו של יום, יש כמה שינויים מאוד מהותיים. קודם כל, לתפעל דברים באינטרנט כבר דורש מעט מאוד ידע. לפתוח אתר בוויקס או בוורדפרס זה משהו שדורש אוריינות מחשב מאוד בסיסית. אפשר לפתוח קבוצה בפייסבוק בלי לדעת הרבה אינטרנט בכלל. בנוסף, לא רק להיות יכולת, לא רק להיררכיה של שליטה על מקומות המפגש הווירטואליים, אלא לעצם להיות קיומנו בתוך הרשת לפני 17 שנה, הזכרתי את זה בקטנה, לא לכולם הוא היה אינטרנט. היינו יכולים להתחבר לאינטרנט רק בזמנים מאוד מאוד מסוימים של היום, כשאנחנו מול מחשב, ואף אחד אחר לא מדבר בטלפון בבית. כי לא לכולם הוא היה סלולרי, שלא לדבר על סלולרי עם אינטרנט. אז בתקופה ההיא, לא לכולם היה אינטרנט. אז היו קהילות באמת באמת נפרדות. היום החדירה של הרשת היא חדירה טוטלית. אני לא מכירה כמעט אנשים, בטח לא בקהילות חובבי המדע והאמנות והפנטזיה, לא מזמן ערכנו בפודקאסט מישהי שאמרה שלכמעט 10 מיליון מהתושבים בבריטניה הגדולה, אין גישה יומיומית לאינטרנט. וכולנו היינו בשוק. וואו, אשכרה יש הרבה אנשים שאין להם גישה לאינטרנט, זה מי זה האנשים האלה? זה מאוד מוזר לנו. כי החדירה של הרשת היא חדירה אבסולוטית. אז אנחנו כבר לא כל כך יכולים לדבר על הבדל מאוד משמעותי בין קהילה וירטואלית שהיא שונה מהותית מהקהילה הכללית. לכל אחד מהקהילות יש פן וירטואלי ופן פיזי. אנחנו כן יכולים לדבר על איזושהי קהילה שיותר ספרותית באופן שכן מתנהל יותר באינטרנט. כי הקהילות של הספרים, זו קהילת ספרים סימן שאלה או מלצות על ספרים, או אתרי אינטרנט שמוכרים ספרים, הדברים שמתנהלים בחלק הווירטואלי, כמו פעם, יותר קשורים בין השאר גם לפנדומים הספרותיים. והפנדומים הספרותיים מתנהלים הרבה מאוד גם בחלק הווירטואלי. אז יש לנו איזושהי קהילה שיותר ספרותית, אפשר להבחן אותה, ויש לנו קהילה של כנסים. יש אנשים שאנחנו רואים כמעט רק בכנסים. יש דברים שקורים כמעט רק בכנסים. חלק מאוד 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 מהותי מהקהילה שלנו מתרחש בכנסים, אפילו שהם וירטואליים. אבל רגע, אם יש כנסים וירטואליים, ואנחנו לא יכולים לדבר על זה שיש שתי קהילות נפרדות, אז מה כן יש? אנחנו יכולים לדבר על זה שבכל אחד מהקהילות המדע הבדיוני, בין אם זה קהילות פנדום יותר קטנות, בין אם זה קהילות הכלליות שמתרחשות בכנסים, בין אם זה הקהילות הספרותיות או הקהילות שיותר לבנות סביב פנדומים של מדיה, של טלוויזיה וקולנוע. לכל אחת מהקהילות השונות שלנו יש פן פיזי, של מפגשים פיזיים, ופן וירטואלי. פן של פגישה במרכאות בכל מיני מדיה שונות. בין אם זה פוסט שנהיה ויראלי שמישהו מעלה באינסטגרם, קבוצות פייסבוק, קבוצות וואטסאפ שהן חזקות מאוד היום בפנדומים, טיק טוקים שמתחילות להיווצר היום,
טיקטוקים בכלל של חישובים לפעמים של העולם, שאנחנו מתחילים לראות כאן איזושהי השפעה של הווירטואליה הזאת, החלוקה הפיזית וירטואלית כבר הרבה פחות רלוונטית. ואם אפילו חלוקה לפיזית מול וירטואלית כבר פחות רלוונטית, יכול להיות ששאלת מחקר, ששאלת המחקר המקורית שלי כבר לא לגמרי נכונה היום. אי אפשר לשאול אין קהילה פיזית וקהילה וירטואלית, איך אפשר לשאול מה ההבדל בין קהילה פיזית וקהילה וירטואלית? איך אפשר לברר מה ההבדל בין ההיררכי של הקהילה הפיזית והיררכי של הקהילה הווירטואלית? יותר מעניין היום לשאול, אוקיי, יש דבר חדש, שהוא פן מאוד דומיננטי, מאוד חשוב, באיך שהקהילות שלנו קיימות היום. ושימו לב שבלי לשים לב אפילו עברתי מלהגיד קהילה, קהילה פיזית, קהילה וירטואלית, קהילה בודדת, לקהילות, ערב רב של קהילות, כי זה כבר הרבה קהילות שמשולבות אחת בשנייה. אז אם יש פן שהוא כל כך כל כך כל כך משפיע, אבל הוא גם יחסית לרוב התהליכים החברתיים, יחסית חדש, איך משפיע פן וירטואלי הזה על קהילות? אז עכשיו אנחנו ניגשים לאיזשהו מחקר וולונטרי של מוסר בשנים האחרונות, כמנהלת דיגיטל. אני כבר פלוס מינוס 12 שנה, קשה לשים את האצבע על מתי, כי עברתי מעבודה בטלוויזיה, לנהל עבור סדרות טלוויזיה, תוך כדי המשך עבודה בטלוויזיה, את החלק שלהם בפייסבוק, שבפייסבוק היה כל כך קטן, שאנשים אמרו, אתם בטוחים אבל שנכון לעשות פרסום בפייסבוק, הוא עובד רק באנגלית, הישראלי באמת נמצאים בפייסבוק, אז עברתי לנהל קצת פייסבוקים וטוויטרים של סדרות טלוויזיה, ותוך כדי התגלגלתי לדיגיטל, ומאז בין 12 ל-15 שנה אני בדיגיטל, אז כמנהלת סושיאל ומנהלת דיגיטל, אני בצורה וולונטרית, כחלק מההרצאות, כחלק מזה שאני מרצה היום גם במרכז הבינתחומי, לפני זה במכלל אני בכללות ובמקומות מרכזים, יש איזשהו מחקר מתגלגל חדש שאני עושה, של ההשפעה על החלק המאוד מורגש של העולם הדיגיטלי, שזה בגדול החלק הכי חזק הוא הסושיאל, הרשתות החברתיות, המדיה החברתיות, על העולם שלנו. בין השאר כי אני מרגישה, והנה אנחנו גם נוגעים באיך אנחנו מתחילים את העולם שלנו מתוך זווית ראייה מדע בדיוני, בכלל בלי קשר לקהילות שלנו. הסושיאל, המדיות החברתיות, המדיה החברתיות, משפיעות בצורה מאוד מאוד מהותית על החברה והפוליטיקה שלנו. ואם תעצרו רגע לחשוב על זה, משפיעות עלינו בצורה מאוד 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 מהותית. ואם משהו שהוא בייסיקלי כלי טכנולוגי, כי רשתות חברתיות הן פלטפורמות טכנולוגיות, משפיע על החברה והפוליטיקה שלנו, חברים, מבחינתי אנחנו נמצאים, חיים היום בספר מדע בדיוני. כי כמו שלימדו אותנו לאורך שנים, מדע בדיוני, במיוחד מדע בדיוני חברתי, אבל גם מדע בדיוני בכלל, לוקח את ההתפתחויות הטכנולוגיות ומניח ומנסה לברר ולבדוק בכלים ספרותיים, איך ההתפתחויות הטכנולוגיות משפיעות על החברה, על הממשל, על מה שבונה את הקהילתיות, על מה שבונה את החברה שלנו כבני אדם. והנה, יש לנו, אנחנו חיים בתוך ניסוי של ספר מדע בדיוני, יש כלי טכנולוגי שמשפיע, as we speak, על איך אנחנו מתנהלים היום, על איך אנחנו מפרסמים כנסים, ואיך פוליטיקאים נבחרים. אז בואו ננתח את זה קצת יותר לעומק. הרשתות החברתיות למיניהם, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר, טלגרם וכן הלאה, גם וואטסאפ, בנויות טלגרם ווואטסאפ פחות, אבל הולכות לשם יותר ויותר, בנויות על איזה שהם אלגוריתמים, על איזה שהיא למידת מכונה, על איזה שהם אלגוריתמים מחשבים, שאמורים לנתח את מה שאנחנו, יוזרים ומשתמשים, רוצים לראות, ולהגיש לנו כמה שיותר ממה שאנחנו רוצים לראות. מי שנמצא בטיקטוק זה הכי חזק, במקום לראות בעיקר את מי שאנחנו עוקבים אחריו בטיקטוק, אבל היום גם באינסטגרם ובטוויטר ואפילו בפייסבוק, אנחנו רואים בעיקר את מה שפייסבוק, אינסטגרם, טיקטוק וכן הלאה, חושבים שהכי נוהב. למה? כי אם אנחנו נוהב את התכנים, אנחנו נשאר יותר שעות ברשתות החברתיות, ואם נשאר יותר שעות, אפשר יהיה למכור יותר מהזמן שלנו, יותר מתשומת הלב שלנו למפרסמים. הרי הרשתות החברתיות הם מודלים עסקיים בסופו של יום, ומה שהן רוצות זה למכור את תשומת הלב שלנו למפרסמים. הם אלה שמשלמים לנו כסף, אנחנו לא משלמים לנו כסף, אנחנו מוצר עבור הרשתות החברתיות האלה, אנחנו לא הלקוחות. ותחשבו על זה שנייה, זה מסביר הרבה מאוד דברים לגבי פייסבוק, אבל אני לא מריחה בכלל, אתם מריחים. חזרתי לאלגוריתם ולמידת מכונה. אז האלגוריתם המוחשבים האלה, הטכנולוגיים האלה, יוצרים כל מיני השפעות, ואפשר למדוד ולקרוא הרבה מאוד מחקרים על איך
האלגוריתם ואיך התנהלות של הרשתות החברתיות משפיעות על החברה שלנו. אז אחד הדברים הכי רלוונטיים זה שמוצר לנו איזשהו אקו צ'יימברס, או תאי הדהוד, זה מונח שלא תפס בעברית, אבל מה לעשות, זה המונח המקצועי. מה זאת אומרת? אני מאוד אוהבת מדע בדיוני פנטזיה, לכן אני עוקבת בכל הרשתות החברתיות, אחרי הרבה יוצרי וחובבי מדע בדיוני פנטזיה אחרים. הרשתות החברתיות רואות שאני אוהבת מדע בדיוני פנטזיה, ומקדמות לי הרבה תכנים של מדע בדיוני פנטזיה. אז אני לא נמצאת בעולם הגדול בתוך הרשתות החברתיות, אני נמצאת בתוך איזשהו תא שמהדהד לי את הדברים שאני אוהבת ומאמינה בהם. זה נכון גם אם אני חובבת קונספירציות אנטי-טראמפ אמריקאיות. אז אני נמצאת בהם, או אם אני אישה או איש או טראנס או א-בינארים, ואני עוטפת את עצמי בקהילה תומכת, לטוב ולרע, אנחנו נמצאים לא במצב שאנחנו מקבלים את רוב המדיה שלנו, את רוב תפיסת העולם שלנו, את רוב הקשר למחוץ דרך ערוצי טלוויזיה או פנים שמנסים לקלוע למכנה המשותף הרחב ביותר, אנחנו מקבלים את רוב החדשות מהעולם, את רוב הגישה לעולם שלו, הפגישה אחד על אחד של כבר כמה אנשים אנחנו פגישים, דרך אקו צ'יימבר, דרך אנשים שאנחנו עושים כי הם דומים לנו, מהדהדים לנו את מי שאנחנו. תחשבו כמה זה משפיע על החברה, תכף נבטח את זה עוד קצת. עוד השפעה של הסושיאל עלינו, היא אסופה בקבוצות. פייסבוק שמה לב לזה מאוד מאוד חזק, ולכן אחד הדברים שהיא מאוד מקדמת היום, זה באמת לא רק עמודים של חברות, או של גופים, או של אנשים, אלא גם אסופה בקבוצות לקהילות. זה היה נכון כבר לפני הרבה שנים. הפורומים שהתאספנו בהם, במדע בדיוני פנטזיה, ב-IOL ובמקורות אחרים, פורומים בכלל, אז כמי שזוכרים את זה, הראו שאנשים ברשת מאוד אוהבים להתעסק בקבוצות סביב נושאים מסוימים, שבהם אם יש לי חשק להתעסק עכשיו בנושא מסוים, בין אם זה גרות, מדע בדיוני קשה, או בקי צ'מברס, שהיא סופרת למדע בדיוני והפנטזיה החמיבה עליי היום השנייה כחביבה, זה נומינוביק, אבל זה תמיד בשיף, אתם יודעים, אף סופרת, לא משנה, כן. אז בין אם זה או זה, בכל מצב רוח נתון, אני יכולה להיכנס לקבוצה שמדברת על זה, לשאוב ממנה מידע, לחלוק מעצמי, אנחנו מתחלקים בקבוצות. אנחנו מתחלקים בקבוצות בוואטסאפ ובפייסבוק ובמקומות אחרים, בטוויטר שאנחנו מתחלקים בקבוצות, וזה מאוד משפיע על איך אנחנו מבנים את העולם שלנו דרך הגרעינים האלה, איזה קבוצות אני נמצאת בהן, ולחילופין, איזה קבוצות כבר נטשתי ואיזה קבוצות אני פעילה בהן, מאוד משפיע גם על מה מעניין אותי בכל רגע נתון, זה משפע לי מה מעניין אותי בכל רגע נתון, אבל זה גם משפיע בחזרה על מה מעניין אותי בכל רגע נתון, ועל תפיסת העולם שלי בכל רגע נתון. ובפן השלישי של זה, מדיה חברתית היא מן הסתם חברתית. דיברתי קצת כבר על זה שפעם היינו מקבלים את רוב תפיסת העולם שלנו, רוב החדשות שלנו, רוב מה שקורה בעולם הגדול מעבר לקבוצת החברים משפחה הקרובה שלי, מערוצי תקשורת ברודקאסט, ערוצי טלוויזיה, סדרות טלוויזיה, עיתונים, מגזינים, אנשים, דברים, מוצרים שבנויים לפנות לקהל הרבה מאוד, מאוד מאוד גדול, ולכן הם גם באים עם חלון שיח, זאת אומרת, מה נכון ומה לא נכון, מה כן מותר ומה אסור, מה נחשב סבבה ומה לא, למשל, לפני 17 שנה, זה רק התחיל להיות תקופה שבא להיות גאה סבבה, ולכן זה נמצא איפשהו בחלק הקיצוני של חלון שיח. מצד שני, גם להיות פשיסט, או סתם מאמין בעליונות יהודית, או בעליונות של white supremacy, היה לחלוטין מחוץ לחלון השיח, וזה משהו שנכנס יותר ויותר לחלון השיח. זאת אומרת, תפיסת העולם שלנו מאוד מושפעה מזה שיש עולם אובייקטיבי בחוץ, ושערוצי תקשורת מרכזיים מביאים לנו אותו. אבל כשהמדיה היא חברתית, ואנחנו מקבלים את רוב תפיסת העולם שלנו מהרבה מאוד מקורות, מאנשים ומקבוצות, אז פתאום זה נשבר להרבה מאוד רסיסים קטנים של אנשים בודדים שמשפיעים עלינו, וזה משפיע על הרבה מאוד דברים. בואו, קצת נעמיק. אז לאקו צ'יימברינג, לזה שאני מקיפה את עצמי באנשים שחושבים ובדעות דומות לי, מאוד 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 תורם להקצנת דעות, ואנחנו רואים את זה בכל קצוות החברה, הפוליטית, החברתית, הקצנת השיח, בארצות הברית, ברוסיה, בבריטניה, אצלנו, בכל המקומות בעולם, יש הקצנה מאוד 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 חזקה של כל הדעות. כי פעם הייתה לי דעה שהייתה קצת שונה מחלון השיח שהמדיה הכללית הגדירה לי, אז נחשבתי למוזרה,
וללא נורמטיבית. ותפסתי את עצמי, פחות הרגשתי נוח להגיד את זה. אבל אם היום אני נמצאת בתוך אקו צ'יימבר כזה, אני מקיפה את זה באנשים שחושבים דומה, ואנחנו לפעמים אפילו מאתגרים את עצמנו להיות מי הכי דומיננטי, מי הכי רלוונטי, אז פתאום אני יכולה לקבל הרבה יותר תמיכה אם אני חובבת מדע בדיוני ופנטזיה, ולכן אני כאילו פוחות בצורה הרבה יותר טובה, והפנדומים השונים פוחים בצורה יותר טובה, ונהיה מאוד מקובל להגיד, אל תשתיקו אותנו כשאנחנו מדברים ומתפנגרלים על הדברים הכי קטנים ומתבססים על הפרטים הכי זהירים. פעם היינו משתיקים את עצמנו בחברה. היום אנחנו מרגישים הרבה יותר נוח להתפנגר, כי זה נהיה משהו שאנחנו עושים באקו צ'יימבר שלנו. אז זה הקצנה מאוד שיכולה להיות מאוד טובה, מאוד חיובית, בין אם זה לקהילות שהן מוחלשות או פחות נשמעות, או הקול שלהן עדיין לא נמצא שם בעולם הרחב, ובין אם זה אנשים מהצד השני בדיוק של המראה, שמאוד קיצוניים, ויכולים גם לקרות פעולות מאוד קיצוניות. תראו מה קרה בפריצה של אנשי הפרו-טראמפ, בפריצה לקפיטול, זה הצד השני של זה. כיוון שהם נמצאים בקבוצות שלהם, ורוב המציאות לא מטווחת להם על ידי כלי מדיה שפונים למכנה הכי רחב, אז הם מרגישים נוח, הם מרגישים יותר נוח להגיד את הדעות המאוד מאוד מאוד קיצוניות שלהם. זה פועל לכל הכיוונים. ההתאספות שלנו בקבוצות פועלת לכל מיני כיוונים, ואחד הכי מעוניינים והכי הכי קיצוניים בהשפעה על החיים שלנו, על החברה שלנו, היא שהרבה פעמים הקהילות שלנו כבר הופכות להיות הרבה, הרבה, הרבה פחות גיאוגרפיות. אז אפשר לראות את זה בתוך המדע הבדיוני והפנטזיה. אם לפני 17 שנה תח חובבים, זאת אומרת, גישה בטכניון לכל החיפאים וחובבי המדע הבדיוני והפנטזיה, היה דבר מאוד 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 חשוב וחיוני בחיים שלנו, כי לא היה לנו הרבה איפה לפגוש ואיפה למצוא אנשים שחושבים כמונו, היום זה נהיה הרבה פחות חשוב, הרבה פחות קריטי. כן, יש מפגשים פה ושם, יש תאים ששורדים ועולים ויורדים, זה כבר הרבה פחות קריטי, הרבה פחות חשוב. גם אין לנו כנס אחד מקסימום שניים בשנה. יש לנו איזה 10 כנסים בשנה, לפי תחומי עניין לנו מאוד מפורטים שלנו. אנחנו מתאספים בקהילות הרבה פחות גיאוגרפיות. ואתם שמים לב גם, אנחנו מגיעים הרבה יותר לוורקון ולכנסים בינלאומיים, כי אנחנו נמצאים גם בקהילות, במדע הבדיונית והפנטזיה הרבה יותר בינלאומיות. אנחנו ממציאים טרנדים בטיק טוק, אנחנו רואים באינסטגרם ובטוויטר את האנשים הנערצים שלנו ועוקבים אחרי החשבונות הישירים שלהם. זה הרבה פחות גיאוגרפי וגם הרבה פחות מגבולות שונים ומשונים. וזה שהמדיה היא חברתית ולא כלי תקשורת, אז יש הרבה מאוד קולות. לטוב ולרע, יש לזה הרבה מאוד השפעות. גם אנחנו פתוחים להרבה יותר קולות רלוונטיים ומעניינים ושונים, אבל גם אנחנו כבר לא יודעים לאיזה קול להאמין. האם המדע הוא קול שאנחנו נאמין לו, או דווקא מישהו אחר שמאוד מאוד משכנע אותנו? כי זה כבר לא איזושהי אוטוריטה שמביאה לנו את העולם. יש המון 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 אוטוריטות שעסקנו בעצמנו, שמביאות לנו את העולם ואת ההשקפה שלנו. ובסופו של יום אפשר לראות גם את החלקים היותר קיצוניים בהשפעה הזאת, של הקצנה מאוד חזקה של השיח. דברים הרבה יותר מהר נגררים בוויכוחים הרבה יותר אמוציונליים, והייתי בכמה הוויכוחים הכי אמוציונליים בתולדות הקהילה, ובתולדות הפוליטיקה ב-40 שנה שאני קיימת, והיום הטונים עולים הרבה יותר מהר, כי אנחנו הרבה יותר קיצוניים לדעות שלנו כולנו, לטוב ולרע. וזה מביא מצב לשינוי השתייכות מאוד חזק. הגירה לארצות אחרות הרבה יותר בקלות, וגם שינוי השתייכות. אני לא רק חובבת מדע בדיוני ופנטזיה, זה לא מספיק להגדיר את עצמי כחובבת מדע בדיוני ופנטזיה. אני אוהבת את נומי נוביק, זה פנדום אחר לגמרי, מהפנדום של בקי צ'מברס. זה פנדומים שונים לחלוטין, ואני לא יכולה להגדיר את עצמי כאחד, אני חייבת להגדיר את עצמי כהשתייכויות המאוד זהירות שלי. זה לא מספיק להגדיר את עצמי כשמאלנית או כימנית. איזה סוג של ימנית אני? ימנית רובריזמין או ימנית סמוטריץ'. זה לא מספיק שאני שמאלנית, אני שמאלנית עבודה או שמאלנית רשימה משותפת. זה נהיה מאוד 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 השתייכות מאוד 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 ספציפית. בתוך הגופים שפעם היו, הם מתפרקים להשתייכות הרבה יותר קטנות, וההשתייכויות מאוד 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 משתנות. וכפי שכבר התחלתי להזכיר בריבוי קולות, ברגע שאנחנו נמצאים בעולם שאין בו אוטוריטות, גם מבחינת התקשורת, הרבה פעמים אנחנו מתחילים להעריך הרבה יותר קריזמה מאשר דמויות סמכות שיש להם אוטוריטה שבאה מאיזשהו מוסד. הממסד כבר יש פחות השפעה.
זה משפיע על הרבה מאוד דברים בעולם שלנו. וזה בגדול איך שזה משפיע על העולם בכלל. ובאמת, על קצה, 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 קצה המזלג, או כמו שמדבר ומובד להגיד, על הקצה של הציפורן של הבוהן הקטנה ברגל, כשעומדים על רגל אחת, נכון, על רגל אחת, זה ממש ממש בקטן, אבל זה מה שאפשר להכניס בתוך קצת כל כך קצרה. מה מתוך זה באמת משפיע, כבר נגעתי בקטנות, אבל בואו נפתח את זה יותר, מה באמת משפיע על קהילות המדע בדיוני והפנטזיה שלנו? אז קודם כל, אני בטוחה שכולכם רואים כמה זה משפיע על הקצנת דעות ועל הקצנת שיח מתוך קהילות המדע והפנטזיה, על זה שאנחנו מתוך קהילות לא גיאוגרפיות, וקצת השינוי השתייכות שלנו, ואנחנו, תודה לשדים אלים וישויות על-טבעיות וטבעיות אחרות, אנחנו פחות נוטים ללכת מול דמויות קריזמה במקום מול מדע ודברים שמוכחים, אנחנו יותר ספקנים ויותר אוהבים למצוא את ההוכחות לדברים, אבל אנחנו כן מאוד מושפעים בליווי קולות. אז איך משפיע הפן הווירטואלי על הקהילות שלנו, להתחשב במחקר הקודם ולהתחשב במחקר הנוכחי? קודם כל, בואו ניקח שלוש השפעות, אפשר לקבץ את ההשפעות, ושלוש השפעות מאוד מאוד מרכזיות. קודם כל, הקצנת דעות ושיח, שני, באיזשהו מקום, קהילות שהן לא גיאוגרפיות, הן קהילות פנדום, הן קהילות פנדום בין אם זה ישראלי וחולי, או מהמקום שאני נמצאת עם כל מיני אנשים שונים במקומות אחרים בחול, במקומות אחרים בארץ, זה קהילות שמתייחסות לדברים אחרים, ולריבוי קולות. אז אפשר להגיד שהעובדה שאנחנו כבר לא בקהילות גיאוגרפיות, משפיעה במיוחד על הקהילה הפיזית, על הקהילה שמפגשת בכנסים. כי אנחנו מגיעים יותר למשל לוורלדקון, ולכנסים בינלאומיים. אנחנו מושפעים יותר מוורלדקון ולכנסים בינלאומיים. יותר אנשים מגיעים ושומעים על מה שקורה בעולם. זאת אומרת, זה משפיע מאוד על הקהילה, שפעם הייתה מאוד מושפעת מקהילה גיאוגרפית, ועל הקהילה שבכל זאת מתכנסת פיזית באיזשהו מקום ספציפי. אפשר להגיד שריבוי הקולות, ותכף אני מסביר למה, משפיע בצורה מאוד מאוד חזקה על קהילת הספרות. יש לנו ריבוי קולות מאוד חזק לספרות, וגם בקהילה מסביב לספרות, גם השפיעה על כנסים, ותכף אני אראה למה, והקצנת דעות ושיח משפיעה על כל הקהילות, כי היא אחת מההשפעות המאוד מאוד מרכזיות של הפן הווירטואלי. אז אם פעם הייתה לנו קהילה פיזית וקהילה וירטואלית, עצם העובדה שהיום כל הקהילות יש להן פן וירטואלי, אז הקצנת דעות ושיח, שהיא חלק אחד ההשפעות הכי חזקות של הפן הווירטואלי, פן וירטואלי של הכל, אז היא משפיעה על הכל. כמעט שכחתי לומר שעוד מעט אנחנו נקבל שאלות. אני עוד... אני אשאיר זמן מיוחד, אני מסתכלת על הזמן, כן, אני אשאיר זמן מיוחד לשאלות, אז אם כבר עלו לכם שאלות, לגבי כל מה שאמרתי פה, לגבי המחקרים השונים, המחקר ראשון, המחקר השני, ומעלה, אתם כבר יכולים לכתוב את זה לא בצ'אט, שאני אראה אחר כך יהיה לנו מעניין, אלא בתיבה שמתחת למצגת, יש לי גם מתחת, וכתוב בה שילחו שאלות למרצה, או למרצה, למרצה במקרה הזה, שם אפשר לכתוב שאלות מתי שם או תכן ראש, ואני אשאיר זמן מיוחד ונרחב לשאלות כדי שלא תצטרכו לעשות את זה באמצע, ואז תוכלו, כל מה שכתבתם עד אותו רגע, בתיבה הזאת של השאלות, מפיקו מפיקת התוכן שלנו, יביאו אותם ואנחנו נענה על כולם. אז שאלות בסוף, אבל יהיה זמן לשאלות, במרכזי. חזק, כן. אז אמרנו שאחת ההשפעות הכי חזקות של המדיה החברתית ושל הפן הווירטואלי על כל חברת ועל כל קהילה, הקצנת דעות ושיח, אבל באיזשהו מקום, אם אנחנו מסתכלים במיוחד על קהילות מדע בדיוני ופנטזיה, זה משהו שהוא כנראה חלק בהתבגרות של כל קהילה. אני הולכת לספר לכם שני סיפורים קצרים, אבל מאוד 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 משעשעים. כשהתחלתי לבקר בכנסי מדע בדיוני ופנטזיה עולמיים לפני 15 שנה, קצת אחרי היה את השבר הגדול של קהילות המדע בדיוני והפנטזיה,
כשאייקון שעד הזה היה אייקון מאוד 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 מיוחד, הלך לכיוון איזשהו פיצול ואז התפצל לשתי קהילות, אחת אייקון של האגודה ואחת אייקון של אורי אביב, אני אגיד את זה באמת בקצרה ובסיכום, אי אפשר לחלק את זה בצורה אחרת, היה איזושהי התפרקות מאוד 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 גדולה של הקהילות, ואנחנו כאן בארץ היינו בטוחים שזה מאוד ייחודי לנו. אבל בתקופה הזאת כבר התחלתי להגיע לכנסים בינלאומיים ולדבר עם אנשים מהעולם, והתחלתי לספר להם על איזשהו שבר מאוד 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 גדול שקורה בקהילה שלנו, ואחד ממצא אותי מאוד, תני לי לנחש, אחד, זה קשור לאיך התנהלו הכנסים, שתיים, זה קשור לספרות מול מדיה, ושלוש, זה קשור לבן אדם אחד שהוא מאוד דומיננטי מול איזושהי קבוצת אנשים, שהיא בצד השני, ואני נשארתי, אתם מכירים את החלק הזה בסרטים מצוירים של הגיבור, נופלת על לסת ומתגלגלת לו על הלשון על הרצפה, הייתי צריכה לגלגל את הלשון שלי מהרצפה, מה הדבר הכל כך ייחודי הזה שקורה בקהילה בצורה מאוד מוזרה אצלנו, ואז סיפרו לי שזה קורה בכל קהילה ברחבי העולם. זה קרה בוורלדקון, ואז וורלדקון התפצל לוורלדקון ומה שאנחנו מכירים כקומיקון, זה קרה בכל קהילה קטנה בעולם, זה קרה ליורוקון, זה קרה לכל קהילה ארצית ופנים ארצית, וגם בכל, כמעט בכל מקהילה מדינית בתוך ארצות הברית, זה קרה כנראה שחלק בהתבגרות של כל קהילה בכלל, וספציפית, גם כל קהילת מדע בדיוני, יש איזשהו חלק של איזה שהם ריפים גדולים, והקצנת דעות, והקצנת שיח ואמוציות, כי ברגע שהקהילה נכנסת לאיזשהו מקום שהוא באמת עמוק בתוך ההגדרה העצמית שלי, אז האמוציות עולות בצורה מאוד חזקה. אז האקו צ'יימרינג הזה, מצד אחד הוא משהו שהוא מאוד מקצין ועומד מציק, ושמתי כאן תמונה של שירותים, לא סתם, אני לא יודעת מי מכם, היה חלק מריבי השירותים הגדולים בשנים האחרונות שקרו בפייסבוק אחרי כנסים, אבל אנחנו כולנו נוכחים שוב ושוב בהקצנת דעות ושיח שקורית בחלקים הווירטואליים, אבל זה גם, האקו צ'יימר הזה הוא גם לטובה, כי הוא גם יוצר תמיכה יותר גדולה. והוא עושה אותנו כחובבי מדע בדיוני, הוא נותן לנו איזשהו אקו צ'יימבר של חובבי מדע בדיוני אחרים, ושל חובבי פאנדום ספציפיים אחרים, של חובבי פאנדום של פאנדום שלנו בארץ, פאנדום של עולם, ופתאום אנחנו לא עד כדי כך מוזרים ובשוליים. וזה נותן לנו לשאת את הקול שלנו בצורה הרבה יותר ברורה, ובטוחה, וגאה בעצמה, אל תוך העולם שבחוץ, וההרצאה הקודמת שלי באייקון הייתה על תראו איזה יופי, השינוי הזה גם נראה בעולם שבחוץ. העולם שבחוץ בגלל הרבה סיבות, וזו אחת מהן, כבר תופס את קהילות המדע בדיוני ופנטזיה, לא כהנרדים האלה שחובה לצחוק עליהם, למרות שחלק עוד שרוי בעבר, אין מה לעשות, יש גם מטרידים מיניים ששרויים בעבר, אם אתה יכול לשנות את העולם שלנו, אם אתה עושה את זה, אבל זה העולם. אבל יש הרבה מאוד בתקשורת הכללית, בתוכניות טלוויזיה, בספרים, בקולנוע נפוץ, שימו לב שמרוול הם העולמות הקולנועיים הכי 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 נפוצים בעולם, ולא סתם. הקבלה של המדע בדיוני ופנטזיה בעולם הופכת להיות משהו הרבה יותר, עם חדירה הרבה יותר גבוהה. וגם לרמת התמיכה ומימוש עצמי שלנו כחובבי מדע בדיוני, אנחנו מקבלים תמיכה ומימוש עצמי הרבה יותר גבוהים. אז לאקו צ'יימבר הזה, חוץ מהקצנת הדעות ושיח, יש הרבה מאוד השפעות ולא כולם גרועות. שתיים, אפשר לדבר על הצורה שבה הקהילות הלא גיאוגרפיות, זה שאנחנו מצד אחד מתפצלים להרבה מאוד פאנדומים קטנים, החלק שלי שהוא הפאנדום של נומי נוביק חשוב לי הרבה יותר מהחלק שלי שהוא הפאנדום של מדע בדיוני קשה, כי אני כבר לא חובבת כל כך גדולה של מדע בדיוני קשה, פעם הייתי טרקית, היום אני כבר לא, זה חלק מהותי בשבירת הקהילות, אבל גם לקהילות הלא גיאוגרפיות. התחלתי להזכיר את זה, שאני כבר 15 שנה מגיעה יותר ויותר לכנסים בינלאומיים, ומתערבב בקהילה בינלאומית, כי זה נורא מעניין וזה כיף, ויש לי את האנגלית לעשות את זה, ואת הכסף לעשות את זה, כי קריירה, אז הקריירה זה לא רק רע, אני לא מרירה, אתם מרירים. אני רואה כל שנה הרבה, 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 הרבה יותר ישראלים, בתוך הקהילות הבינלאומיות האלה, ובדבלין, בוורדקון האחרון, היו לא מעט ישראלים בסגל של הכנס. כי הקהילות הרבה פחות גיאוגרפיות, אבל העובדה שאנחנו נמצאים בקהילות אחרות, ומכירים אותם כל כך לעומק, בין אם כי זה הפאנדום שלנו, עם הפאנדום שלי עם נומי נוביק, ואני מדברת עם חובבי נומי נוביק אחרים, ורואה ציורים של חובבי נומי נוביק אחרים, וקוראת פאנפיקים של חובבי נומי נוביק, אז אני מכירה עוד דוגמאות של איך נערכים כנסים בעולם.
של איך נראות קהילות בצורה אחרת, של איך נערכים כנסים בצורה אחרת, וזה גורם להרבה מאוד חשיבה מחדש על המודלים שבכלל בונים את הקהילות במיוחד הפיזיות שלנו. אני רוצה לספר לכם קצת, אני כבר לא בוועד האגודה הרבה שנים, אבל כמה מחבריי הטובים ביותר, ליטרלי, לא מטאפוריקלי, ליטרלי כמה מחבריי הטובים ביותר, נמצאים בניהול כנסים ובסגל של כנסים, ויש הרבה מאוד חשיבה מחדש, כמו שיש חשיבה מחדש של המודלים בהרבה מקומות, על המודלים שבונים את האינטרנט, מרק, אני לא אכנס לזה, זה נורא מעניין, אבל זה דבר אחר, בהרבה מאוד מקומות על החברה חשיבה מחדש של מודלים של דמוקרטיה, יש הרבה חשיבה מחדש גם על המודלים שבונים את הקהילות הפיזיות שלנו היום. וזה סופר מעניין לראות איך זה מקביל להשפעה חברתית שקיימת בכלל בלי קשר למדע ופנטזיה. המשכנו הלאה. אנחנו רואים היום ריבוי קולות. מה זאת אומרת ריבוי קולות? פעם היו בכל זמן נתון כ-10 סופרים ותוכניות טלוויזיה, 10 סופרים וסופרות, 10 סרטים ותוכניות טלוויזיה, שהם נחשבים לפנטומים הגדולים ביותר, והם משפיעים מאוד. והם אלה שמכתיבים את הקו לכולם. כנס המדע הבדיוני והפנטזיה הגדול, הראשון היו כל מיני כנסים לפני, אבל באמת הגדול שהיה בסינמטק, זה שהביא את האייקון, סקטור 9 ו-72, היה כנס סטארטרק ובבילון 5. כנס הפנטזיה הראשון בארץ התעסק בהרבה מאוד פנטזיה, אבל היה בו חלק מאוד מרכזי של טולקין. כי היו קולות מאוד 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 מרכזיים, שמאוד היו דומיננטיים לטובה, מצד אחד הם סללו את הדרך להרבה אחרים, מצד שני הם גם קצת השתלטו על הרבה מאוד קולות אחרים. המדיה החברתית, עצם העובדה שאנחנו צורכים את המדיה שלנו וכל מה שדיברנו עד עכשיו, תקחו לא רק מה שמדברת עכשיו, אלא כל מה שדיברתי עד עכשיו, יוצרת איזושהי ריבוי קולות, הפנדומים השונים שלנו, הקהילות האחרות שלנו, העובדה שאנחנו לא צורכים רק דברים שאנחנו קוראים עליהם בעיתון, במדריך התוכניות, בתוכניות הטלוויזיה הספציפיות שאנחנו מקבלים בערוץ הראשון והשני, או מקסימום בכבלים, יש לנו גם נטפליקס והולו ויוטיוב וכן הלאה והלאה והלאה, יוצר איזשהו מצב שאנחנו נמצאים בריבוי קולות, וזה משפיע גם על עולם המדע בדיוני פנטזיה בצורה מאוד יפה. יש סופרים שהם הכי גדולים, אבל הם לא עד כדי כך, אם אתה לא חובב של סנדרסון, מרטין או טולקין, אתה לא חובב מדע בדיוני פנטזיה. זה כבר לא נכון, זה כבר לא יכול להיות נכון. אם אנחנו חובבים של רץ למבוך ופרסי ג'קסון, אנחנו חובבים מדע בדיוני פנטזיה בדיוק כמו אם אנחנו חובבים של ניבן ואסימוב. הם חיים ביחד. כמובן שתמיד יש גוורדיה ישנה שתגיד שאלה כן ואלה לא, ותעשה גייטקיפינג, ואני לא נכנסת לזה לעומק, סליחה, מי שרוצה לשאול על זה יותר לעומק, מה זה גייטקיפינג וכן הלאה, יש. אבל זה כבר לא נכון מהותית. כל קהילה, למשל, בצורה הכי פיזית בעולם, כל קהילה שרוצה לעשות מפגש קהילה, פעם היו מפגשי קהילה של האגודה, העמותה למשחקי תפקידים, וקהילת סטארטר, סטארטר 72. היום כל קהילה וכל פנדום קטן שרוצה את חדר הקהילה כדי ליצור לעצמו מפגש, יכול להגיש אירוע וליצור לעצמו מפגש. וזה משפיע על הרבה מאוד דברים בקהילה, וזה משפיע מאוד יפה הרבה פעמים על עולם הספרות. כי זה שאין גם סדרות טלוויזיה, אבל בצורה מאוד מאוד ברורה, סדרות טלוויזיה עדיין עולה המון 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 כסף להפיק. בסרטים עולה עדיין המון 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 כסף להפיק. אז יש שם ריבוי קולות, אבל לא בצורה כל כך, כל כך, אפילו קיצונית אפשר לומר, כמו שיש בספרות. היום אם כתבתם סיפור טוב, אבל ממש טוב, אחד או שניים, ומחרתם ספר דרך אמזון, בלי להציע אותו בעצמכם, וצריכם להגיע לקהל, כמובן זה לא רוב האנשים, אבל אפשר גם ככה להגיע לקהל. אפשר להפיץ סיפורים. כותבי סיפורים הם אנשים מאוד מאוד דומיננטיים בקהילות, ותחשבו על זה רגע. היום יש לרותם ברוכין, שעד הספר שייצא במהרה בימינו אמן, כתבה סיפורים והיא דמות מאוד מאוד דומיננטית בקהילה שלנו, והיא לא היחידה, נתתי אותה כדוגמה כי חברה טובה, אבל באמת היא לא היחידה. זה נכון בעולם וזה נכון בארץ, ועולם הספרות, אפשר לראות את זה בצורה מאוד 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 ברורה, מתבצע להמון המון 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 קולות. ואם התעשייה מתבצעת להמון קולות, יש גם ריבוי הוצאות. יש ריבוי הוצאות בכלל בתעשיית ההוצאות בארץ, אבל ספציפית במדע בדיוני ופנטזיה, פעם היה לנו את אופוס, כנרת שעבד בחובב מדע בדיוני ולכן יוציאה, ואולי איזו הוצאה שתיים שמדי פעם מודן מדי פעם היה לה איזה ספר. כתר, ברגע שנכנס אליה, אלי הרשטיין שהוא חובב מדע, כלום,
רק בהוצאות שנכנס אליהם חובב מדע בדיוני פנטזיה והצליח לשכנע את בעלי ההוצאה להוציא היום מעט מאוד מדע בדיוני פנטזיה. המון, היום אתם יכולים למנות לדעתי 10 פחות או יותר הוצאות או יותר, 15 הוצאות שמוציאות מדע בדיוני ופנטזיה. לא המון, כי גם השוק בארץ הולך למצמצם, אבל מוציאות. ובעולם זה בכלל פסיכי. ליד ריבוי ההוצאות, והכרה כמדע בדיוני ופנטזיה כשוק, שזה נפלא, גם כל הוצאה נורא מתקשה לשרוד, יש לזה הרבה השפעות אחרות. מצד שני, יש עניין מאוד חזקה של כותבים, ואפילו כותבים קטנים. אדם שהוציא ספר או שניים, נהיה דמות פרומיננטית, נהיה דמות מאוד מאוד חזקה. עכשיו, יש לזה שתי השפעות מאוד גדולות. קודם כל, עלייה בהיצע. יש המון, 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 המון מה לקרוא היום. המון. מצד שני, אם פעם מי שהוציא מדע בדיוני פנטזיה, היו אח ורק חובבי מדע בדיוני ופנטזיה פרסה, היה צריך שאיזשהו חובב מדע בדיוני ופנטזיה יתברג באיזו הוצאה מספיק גדולה בשביל להוציא. היום זה כבר לא קורה. אם המדע בדיוני ופנטזיה הוא שוק, גם בעולם וגם בארץ, הוא שוק שמביא מחירות, אני יכולה להגיד לכם מתוך גטבוקס, בחשיבה הכי קפיטליסטית, כלכלית, צינית, יש את הקהל של קוראות הרומנטיקה, שקוראות המון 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 ספרים, הז'אנר השני הבא בתור הכי מכניס כסף, זה הז'אנר של מדע בדיוני ופנטזיה, אז זה שוק. אז הכרה בשוק מביאה לנו המון עצה, אבל היא גם מורידה מאוד את הקשר בין ההוצאות לבין הקהילה. אז אנחנו רואים כל מיני תאוויות מביכות, וכל מיני ספרים שהם היו מתייעצים איתנו, היו מוצאים צורה אחרת, וכל מיני חוסר הלימה בין תרגומי עבר, וגם הרבה פחות קשר בין בכלל התעשייה הזאת, חוץ מהסופרים עצמם שבאמת נמצאים כאן באמצע, לבין הכנסים, וזה כבר השפעה שהיא לאו דווקא טובה, תשאלו או תקנו אותי אם אני טועה. וואה, צריכה שמיד, אוקיי, בסדר, נשאר זמן לשאלות, אני לא אשלח. התחלנו לדבר גם על ריבוי קולות, שמשפיע מאוד על עולם הספרות בצורה מאוד חדה, הוא גם משפיע על קהילת הכנסים. איך הוא משפיע על קהילת הכנסים? התחלתי להגיד, מהכי קטן, מהשטח, כל פאנדום שרוצה יכול לבקש את חדר קהילה, כל מי שרוצה יכול, כבר אין רק תחרות תחפושות. יש גם שטיח אדום שבו כל אחד שיתחפש לדבר הכי זוטר שרוצה יכול להירשם ולשים את עצמו, כי ריבוי קולות נהיה חלק ממי שאנחנו, ממה שאנחנו, ממה שקורה סביבנו. אבל גם זה עולה מלמד כלפי מעלה. זאת אומרת, כבר אין האגודה מנהלת את העניינים וגורמים אחרים. אני לא יודעת אם הייתם בתקופה הזאת בקהילות, אבל הייתה תקופה שהייתה הרבה מאוד כעס כלפי האגודה בניינית ולמדע בניינית פנטזיה. כלפי האגודה למדע בדיוני ופנטזיה, אגודה ישראלית למדע בדיוני ופנטזיה, היה כעס מקהילות קטנות יותר אחרות, שהאגודה דורסת את הקהילות הקטנות האחרות. כי היא זו שניהלה ביד רמה, והיא זו שיצרה את התכנים, וקבעה את התוכניה, היא הייתה הממסד. והיום זה קצת מצחיק לדבר על זה, כי התכנים עולים מכולם, וכל אחד יכול להציע הרצאה, ויש תוכניות לתמיכה במרצים חדשים, ומערך ענק ועצום של פיילוטים בארצות, כדי להעלות את הריבוי קולות הזה. אז יש לו הרבה מאוד השפעות טובות, ופחות טובות ומעניינות, וגם אפשר להראות שאם פעם היו קהילות מארגנות, והן היו העיקר, אם ישבתם בוועד של האגודה הישראלית למדע בדיוני ופנטזיה, או בוועד העמותה למשחקי תפקידים, או בוועד של סטארבייס 972 זיכרון צדיקה לברכה, הייתם מהאנשים שמשפיעים הכי הרבה על איך נראו הכנסים היום. וזה כבר לא נכון, לאגודה יש השפעה מאוד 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 חזקה. אבל לאנשי הסגל, הם לאו דווקא הפעם, אנשי הסגל היו ממונים על ידי העמותות האלה, מתוך העמותות האלה. היית אחראית מתנדבים בכנס שבו אני ואחראי המתנדבים השני מסטארבייס 972, פנינו לאנשים שונים בתוך העמותות שלנו כדי לגייס מתנדבים. אתם יכולים לדמיין את המצב המגוחך הזה היום? מתנדבים הם אנשים מתוך הקהילה. מי שואל אותך בכלל אם אתה חבר אגודה או לא? זה לא יכול לפנטי לשום דבר. אז אם פעם העמותות המארגנות היו הדבר שמשפיע, דיברנו, אני רואה אחת, אני מזכירה לכם, על הקהילות שלנו, היום יש הרבה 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 יותר צמיחה של הקולות האלה, וגם זה מביא אותנו הרבה לחשיבה מחדש על המודלים ועל הכנסים שלנו ועל איך הם נראים. אז הצורך בפיילוטים למשל,
הוא משהו שחברי סגל לקחו על עצמם, אבל הוא לא הגיע בכלל מהמיטות. הוא הגיע כי יש ריבוי קולות, הרבה מאוד מרצים חדשים, הרמה של התכנים לא זהה, יש תכנים מאוד מעניינים, יש תכנים פחות מעניינים, וכדאי מאוד למצוא דרך ליצור איזשהו ארגז חול למרצים, לנסות את ההרצאה שלהם לפני הכנס. זאת אומרת, כל זה נובע, החשיבה מחדש של המודל הזה של ההרצאות, ואיך כדאי לעשות אותו יותר טוב, נובע מתוך הריבוי קולות האלה. זה נכון לכל אורך החברה שלנו בכלל בעולם, לא רק בישראל, וזה נכון לגבי מלאי פנטזיה. ואם תראו בעוד שנה, שנתיים, כנסים שבהם אפשר להיכנס לכל ההרצאות שאתם רק רוצים, חוץ מאירועים שהכרטיסים נגמרים האלה מצמיד או עם איזשהו זיהוי אחר, זה משהו שאנחנו כבר יודעת שחושבים עליו היום, וחושבים עליו כבר הרבה זמן, אבל היום בצורה הרבה יותר רצינית, כי כל המודלים נחשבים מחדש היום. כדאי לעקוב אחרי זה ולחשוב על זה ולשים לב לזה. עכשיו נשאלת השאלה, רגע, כל ההשפעות האלה זה רק הסושיאל? כל הפוליטיקה שלנו הולכת להקטנה, טראמפ נבחר, כל מה שקורה, אני בכוונה לא נכנסת לפוליטיקה הישראלית, הכל בגלל הסושיאל? אז לא. אבל לכל הדברים המאוד מאוד מאוד מעניינים האלה, לסושיאל יש חלק משמעותי, כי זה הרבה מאוד מהתקשורת שלנו כבני אדם עם העולם, ולכן זה מאוד משפיע על איך אנחנו תופסים את העולם. אז השורה התחתונה, לפני שאני הולכת לתת לכם זמן משמעותי לשאלות, השורה התחתונה היא שדרך המחקר של קהילות מדע בדיוני ופנטזיה, והמחקר של הדיגיטל, בעצם אפשר להסתכל גם על כל העולם בעיניים אחרות. וזה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים ומהותיים שחובב חובבת חובבי מדע בדיוני ופנטזיה יכולים לעשות עם הידע העצום, הנפלא והמעניין שצברנו לאורך שנים של שינון פרטים שנראים לאנשים אחרים, מרובעים וסחיים כדברים לא חשובים. יש לנו נקודת מבט אחרת על העולם. אנחנו יודעים להסתכל על איך טכנולוגיה משפיעה על החברה ועל המהות של החברה שלנו בצורה אחרת לגמרי. וזה מה שעשיתי במחקר הראשוני. זה מה שעשיתי במחקר על השפעת הדיגיטל, ואני עדיין עושה אותו כמרצה וכאשת דיגיטל, וזה בא מתוך היותי חובבת מדע בדיוני שמסתכלת על ההשפעה של הטכנולוגיה, על החברה ועל הסושיאל, וזה ממש מספק לעשות את זה. אז קידום ללא בושה, אם זה מעניין אתכם, עם הצורה הזאת של להסתכל על העולם הכללי, ולא רק על העולם של מדע בדיוני ופנטזיה, מתוך הזווית ראייה של מדע בדיוני ופנטזיה, זה מה שאנחנו עושים ב-Sci-Fi AI. תכף אני אעלה שוב, במקרה שתרצו, אני אעלה שוב את השקף הזה, של איך אפשר ליצור איתי קשר, ואיך אפשר ליצור את Sci-Fi AI, אבל עכשיו אני חושבת שזה זמן ממש ממש טוב לעצור, ולשאול שאלות. כדי לשאול שאלות, אני הולכת לחזור לתחילת המצגת, גם כדי שתראו את הזה, וגם כדי שיהיה לכם כל מה שדיברנו עליו. זמן לשאלות. אז תודה רבה, נעמי, ויש לנו מספר שאלות. השאלה הראשונה היא לגבי כך, שאם את חושבת שכלי תקשורת, הם באמת קטגוריה שונה מהקבוצות האחרות שציינת, האם הם לא תיבת תעודה בעצמם, שבו כל אחד מהדהד את הדברים הרלוונטיים לקבוצה שאליו הוא פונה, או לבעלים שלו וכדומה. אז העמקה קצת יותר גדולה באקו צ'מבר אישי מול תיבת תעודה של תקשורת. כן, כלי תקשורת מאז ומעולם, באמת שהכריחו אותי ללמוד 7 שנים בשני תארים את כל כלי התקשורת ואת כל התיאוריות שלהם. אתם, איך אומר גם באינטרנט, עשיתי את זה בשביל שאתם לא תצטרכו. זה לא מאוד מעניין, אבל כן, כל כלי התקשורת בעולם לאורך כל השנים היו אקו צ'מברס. אבל הם היו אקו צ'מברס של האנשים שיוצרים תקשורת. היו אנשים שאמרו לנו מה נורמלי ומה לא. מה נחשב נכון ומה לא. מה אמור לעניין את כולנו, מה שהיה בחדשות, בשעה של החדשות בין 8-9, זה מה שמעניין את העולם. מה שלא נכנס לחדשות, כי הוא לא נמצא באקו צ'מבר של יוצרי החדשות,
לא הגיע אלינו כל כך. הגיע אלינו מעט, הגיע אלינו רק דרך קשרים אישיים, לא הגיעו לנו באותה עוצמה. והיום, כשאנחנו בוחרים לעצמנו, כלי התקשורת הפך להיות מכלי תקשורת מעטים, שנותנים לנו את כל המידע ואת כל הבניית העולם ואת כל תפיסת העולם שלהם, את כל האקו צ'מבר שלהם, למצב שבו כל אחד מאיתנו, יש לו כלי תקשורת אחרים משלו, וכלי התקשורת האלה הם לא רק לתקשורת. הם, אם אני עוקבת אחרי ויינט, וואלה, ערוץ 2, מאקו, whatever, מי שאני עוקבת, אבל גם החברים שלי שמפרשים לי, וגם אנשים בטוויטר שמפרשים את המציאות בצורה אחרת, וגם פוליטיקאים שפונים ישירות אלינו, וגם עיתונאים שפונים ישירות אלינו, ואני בוחרת לי, כל משתמשים בעצמם, בוחרים לעצמם, איזה כלי תקשורת לעקוב אחריהם וכמה, איזה תכנים מתוך כלי התקשורת לעקוב אחריהם וכמה, אני אעקוב אחרי תכנים של תרבות. הפעם, אם לא ראית חדשות, זה היה מאוד מאוד לא נורמלי והיה מוזר, וגם לא ידעת כלום, לא היית חלק מהשיחות ברזייה בעבודה. היום, מי רואה חדשות בין 8-9? כל אחד בורר ובוחר לעצמו, מי נכון בעיניו, מי צודק בעיניו. בגלל שאנחנו מקיפים את עצמנו באנשים שדומים לנו בצורה מאוד טבעית. עשינו את זה לפני פיצול כלי התקשורת למדיה חברתית, ואנחנו עושים את זה היום. אבל היום כבר אין כלי תקשורת שמשתלטים על חלק כל כך משמעותי בתשומת הלב שלנו. תשומת הלב שלנו מתפזרת בין כלי תקשורת מרכזיים, לחברים שלנו, לפורומים של נעמי נוביק שאני עוקבת אחריהם, לפנדומים של נעמי נוביק ובגית אמרסון שאני עוקבת אחריהם באינסטגרם, לכל אחד והמדיה החברתית שלו והאקו צ'מבר שלו, אז אנחנו מובנים לעצמנו תמונת עולם שהיא הרבה יותר נכונה למי אנחנו. ואנחנו הרבה פחות רואים את האנשים שמתנגדים לנו, את האנשים שחושבים אחרת מאיתנו, את הדעות השונות, כי זה לא מעניין אותנו, ואם זה לא מעניין אותנו, אז האלגוריתם של הרשתות החברתיות יודעים שאנחנו נבלו פחות זמן אם נראה את התכנים האלה. ולכן לכל אחד יש אקו צ'מבר משלו. עניתי? אני מקווה. ענית? לפחות מבחינתי. השאלה הנוספת היא, האם את חושבת שיש קשר בין העובדה שכל אחד יכול להשפיע על תכנים, לכך שיש מחסור גובר בכוח אדם בעמותות ובכנסים עצמם, שכבר לא צריך להיות מבפנים, אז למה להשקיע? למה להתנדב? תקשיבו חמודים, יש מחסור בכוח אדם, מאז שנמצאה המילה כוח אדם בכנסים, אני יכולה להגיד את זה בצורה באמת עם כל הפה, כי הייתי מנהלת מתנדבים אז, לאורך שנים באתי והלכתי מניהול המתנדבים, ואני עמוק בתוך הסגל והזה של הכנסים עד היום. עשינו פעם סרט על עולמות, וראיינו את רן ברזיק ואילן אמינוב, שצחקו על זה שתמיד הקהילה במשבר, הקהילה במשבר, כל פעם משהו אחר והקהילה במשבר. הקהילה לא במשבר, אתם במשבר, תפלו בעצמכם. זה הם אמרו, לא אני, אני לא חושבת את זה. אבל כן, תמיד יש מחסור בכוח אדם, הוא תמיד היה, הוא תמיד יהיה. המחסור בכוח אדם נוצר הרבה פעמים בגלל שצריך הרבה יותר כוח אדם כדי לתפעל את המפלצות המטורפות שהפכו להיות הכנסים שלנו. רוצים לשאול אותי על מחסור בכוח אדם? דברו איתי על הפעם שתמר ואני ניהלנו את כנס, איך קראו לכנס שלפני עולמות? פנטזיקון, את המתנדבים של פנטזיקון, ויום לפני הכנס גייסו לנו 70% מכל המתנדבים של הכנס, כי היא פרצה מלחמת לבנון השנייה, וכולם היו במילאים, והיינו צריכות למלות את כל המשמרות מחדש יום לפני הכנס, זה מחסור בכוח אדם, אבל ברצינות, תמיד היה מחסור בכוח אדם, תמיד יש יותר צורך באנשים שיעשו, מאשר אנשים שיעשו, והכנסים תמיד גדלים, ולכן אני לא חושבת שזה קשור במקרה הספציפי הזה. גם אז, כשהתקשרתי להרבה חברי אגודה, אישית, אחד-אחד מהטלפון במשרד, היה מחסור בכוח אדם. ובהמשך לזה, האם את חושבת שלכאורה אותן בעיות כוח אדם הן דומות למה ששמעת בחוויה הבינלאומית שלך, שזה מאפיין ייחודי לקהילה הישראלית שתמיד רוצה לחיות במשבר? ספוילר קטן,
לאירוע שמארגנת עינת ציטרון, שהוא בעיניי אירוע נפלא ואני מאוד מאוד גאה להיות חלק ממנו, על כנסים בחו"ל. אז מי שמעניין אותו איך נראים כנסים בחו"ל, יש פאנל על ישראלים שבאים לכנסים בחו"ל ומה התובנות שלנו מהעולם הזה, עם מגוון אנשים מעניינים. חוץ ממני יש שם את ליאת שחר קשטן, שהייתה לא מזמן בסדר, כנס עולמי מאוד מעניין בסין, ששם עושים דברים, הכל, זה אחרת בסין, פשוט בצד השני של העולם, ותמר, שחיה כבר 15 שנה בלונדון, והיא חלק מאוד מרכזי בסדר כנסים שם, אז מבט מאוד מעניין על הכנסים. אתם יודעים איך מתנהל מערך המתנדבים, זה היה החלק שהיה, המם אותי לחלוטין, כשהגעתי בוורודקון הראשון, ודיברתי על אנשים, עם אנשים המתנדבים, ואיך עושה, ואני הייתי אחרי מתנדבים פה, והייתי אחרי מתנדבים שם, ואיך זה קורה אצלכם, ואיך זה קורה אצלכם, ואז אמרו לי, את מבינה מתנדבות בכנסים, יאללה, לך תתנדבי בכנס, ואני כזה, אבל עכשיו היום השני של הכנס, הייתי צריכה להירשם, אתם יודעים, כאילו, שבועות לפני, ולהתקבל, ושיפצו לי תפקיד, ולבוא לתדריך, ומסתכלו עליי, מה? לא, את הולכת לחדר, שהוא חדר המתנדבים, ושואלת מה צריך לעשות עכשיו. מודל המתנדבים, לא הסגל, המתנדבים, בוורלדקון, הכנס העולמי השנתי שבאים אליו כל חובבי המדע, בדיוני פנטזיה הכי רציניים בעולם, שמארח את הסופרים ואת כוכבי המדיה הכי רציניים בעולם, הולך, כל מי שרוצה להתנדב, מגיע לחדר שבו מתנדבים, מתי שבא לו ושואל מה יש לעשות, זה המודל שלהם לנהל מתנדבים. תמר ון, אני לדעתי עברו כמעט 15 שנה מהכנס הזה, ואני עדיין בשוק מזה. אז לא, אני לא חושבת שהאתגרים הם אותם אתגרים. אתגרי הסגל קצת דומים. להכשיר סגל, העברת מידע מסגל לסגל, איך ללמוד, ובמקרה הזה אני חושבת שאנחנו עושים את זה קצת יותר טוב מהם, כי לפחות וורלדקון עובר ממדינה למדינה כל שנה. אז קשה מאוד לשמר ידע, וזה אתגר מאוד משמעותי אפילו יותר משלם. אבל ברמת המתנדבים, לא, הם הולכים על באמת לאתגר את עצמם בצורה קיצונית ביותר. וזה הדבר הכי חיובי שיש לי להגיד על המודל הזה. תודה רבה, נעמי, זה נגמרו השאלות שלנו. מעולה. וואו, אפילו סיימנו לפני הזמן, איזה כיף. רצתי מהר. מעולה. אז, תודה לכולכם. היה לי מאוד כיף. אני אלך, כמו שהבטחתי, חזרה אם נשארו לכם שאלות, או אם אתם רוצים לשמוע משהו ספציפי שלא יעניין את כולם, חזרה ל... אוי! מצגת שלי לך. רגע, אני אחזור אליה. אני חוזרת אליה. תודה. יפה. אני אחזור לשקף הזה. אני בפייסבוק ובטוויטר. אפשר למצוא אותי, ואני תמיד שמחה לדבר עם חובבי מדע בגיני פנטזיה על הרעיונות המופרכים. או הפחות הפוכים שלי, תראי איך אתם רואים אותם. אז אם מי שנשאר עם שאלות, או שיש לו רעיונות אחרים, או שיש לו איזה שהן תובנות שהוא יותר רוצה לחלוק, אתם מאוד מוזמנים. גם The Sci-Fi Eye נמצא כמובן ברשת הגדולה, יש לנו אתר, ויש לנו גם פייסבוק וטוויטר. אני אהיה בעוד שני פאנלים הכנס, בפאנל שסיפרתי עליו של כנסים בעולם, ובפאנל נוסף, שבו, פאנל שנקרא, למה לא התייעצתם עם מומחה, שבו מגוון אנשים תוהים למה להזזל ביצירות מדע בעניינים פנטזיים מסוימות, לא עצרו לשאול מומחה, כי כאילו שחסרים מומחי דיגיטל בעולם, אז אני אתראה קצת על למה לא שואלו מומחי דיגיטל ביצירות מסוימות. אז אם אהבתם את ההרצאה הזאת, אני ממליצה על הפאנלים האלה, שיהיה לכם עולמות נפלא, אני יודעת שאני הולכת לפעולות היטב ולעשות הרבה כיף, ותודה שהייתם קהל באירוע. אני נהניתי, לא יודעת מה איתכם. היה לכם שאלות נפלאות, זה כן. עולמות שמח.